היי חברים, מה קורה? זה נפאו וברוכים לפרק חדש ומחד של פורנו בתורל. היום אני מביא לכם סרטון דו סקוואד עם מישהו בשם סנואו. יש אליו קישור בערוץ, חבר, הוא שחקן ממש טוב, ממליץ לכם לבדוק את הערוץ שלו ואולי אפילו לעשות סאב. במשחק הזה שנינו חולה קילים והריגות ממש יפות וממש מהירות, ממש ממליץ לכם לראות את כל הסרטון. וחבר, בסוף השארתי אותו לבד לצערי, ואני הייתי הרבה יותר לחוץ ממה שהוא היה, וזה ממש יצא מצחיק, אז ממליץ לכם לראות את הכל. התגובה שבחרתי לסרטון הזה היא מסרטון שעבר, והיא בין התגובות המובילות שמה. ניצן דביר כותב, 219 אנשים עבוד הסרטון הזה כמוני ולחצו על הלייק, וארבעה אנשים כל ככה אהבו את הסרטון הזה שהם התבלבלו ולחצו על הדיסלייק בטעות. ממש אהבתי את התגובה הזאת וזה גם מזכיר לי חבר'ה, בואו ננסה להגיע ל-3,000 לייקים, כי אם כבר נדבר על לייקים ויש לו הרבה לייקים לתגובה, אז למה שלא תעשו לייק חבר'ה? וסאב הכי חשוב, באמת, ממש יעזור לי אם תעשו סאב ופעמון אם עדיין לא עשיתם. חבר'ה, תנו מהסרטון הזה ובלי יותר מדי דיבורים, בואו נתחיל את הסרטון. פגוע 28. One shot, nice. טוב. עליי, גמור, אוה מי גאד, אוקיי, יאללה, כל טוב, כל טוב. מתרגל לזה. לא, אני הייתי מתרגל. מישהו בא אלינו עם גרפלר? נייס. יאללה, אני פורץ, אני פורץ. חולה על הגרפלר. וואה, יש פה כל כך הרבה אנשים, אתה לא מבין בכלל. נוק. תמיד שלא נוק, אבל הריגה. רגע, עם המלא אני רץ. יואו! עליי, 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 מלא. אחד נוק. תותח אח שלי. עוד אחד? מה? אתה לבד? הוא פגוע פעם אחת בבדי. עולה למעלה, עולה למעלה. יש לך? הרגתי, הרגתי. וואי אחי, יאללה בוא נצח את זה, תעשה לי טובה. הקילים פשוט היו מדהימים. נשים עליי? טוב, זה לא עליי. נחשבתי עליי. קומה אחת למטה. שתיים פה. פשוט. מת. אחי, באמת, אתה לא מבין איזה משחק, יאללה, בוא נמשיך את זה. או, מעולה. אני הולך עד למעלה. יש לו RPG, כן. אחי, לאט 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 לאט. אתה מתחת ל-150. עליי, עליי, עליי! הרג את עצמו, פגע בעצמו, אתה נכון? אתה בנוק? סיימתי, סיימתי. פגוע? מת. נייס, אחי! נייס. וואו. או אנשים, נורת' ווסט על ההר. בואו בואו איתי, זה סקוואדים, אני כנראה לא אצליח לבד ככה. עם כל הריסוסים האלה. זהו, נגמר התקופה של לשבור שיאים, אה? כאילו אי אפשר כבר. כן, כל פעם מוספים משהו חדש, ותמיד חצי אנשים נוחתים על זה, וגם מוספים נשקים מהזמנים. כן, לגמרי. הם הכי למעלה עוד? אני כבר לא יודע, כנראה הם הלכו שמאלה. והם לא יהיו הכי למעלה. עולה פה במגרש. כן כן, פה פה פה, 210 נכנסו לתוך המגרש. אתה רוצה לראות או לא? אפשר. אוקיי. פגוע פעמיים. אני לא עושה להם פושים יותר מדי. אחד בנוק. פגוע מלא. עוד אחד פה בנוק. חלש. מת. וואו! עשרות אנשים אתה אומר לי או שזה היה סנייפ מפה כאילו? אוקיי, יש פה צ'אג.
אה, אולי אתה רוצה את הצ'אג, אני כבר לא יודע. אתה יכול להשתתש לי מטר. אה, בסדר. אוקיי. הנה בן אדם, בסאוט, יורד מהר. ליבה, ליבה. וואל, האידיוט. איסט, אתה מתכוון. מהצד, מהצד, זהר. כן, כן, משם. אה, אוקיי. הבנתי. נייס. זהר. אתה אומר שהם לא טובים או כן טובים? הם לא נראה לי יותר טובים. הם שתיים בלי שילד. אה, אני על הפנים פתאום. פיניש. או, הנה עליי. נוק. שני עליי לא. איתך. מת, נייס. בוא, יש לך פה צ'אג. ו... לג'נדרי סקאר. וואי, כמה ריגות אנחנו. דאם. 19. קטלני. אוקיי. אתה לבד, אתה לבד עד שאני אגיע. אני בדרך. או, הם ראו אותך? דו או סקוואד? מה אמרת דו, נכון? סקוואד. אה, סקוואד. אחד בלי שילד. אני לוחת מאחוריהם. אחד לא, וואן שוט. מה? אחי, אני מת. אה, אני לא מאמין, מלא עליי. שלא הרגו אותי, בבקשה, בבקשה. לא מאמין, לא מאמין. לא מאמין, אחי, יש לך את זה, אל תדאג. יש לך את זה. תבנה לגובה, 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 לגובה. עזוב, עזוב, לגובה. הכל טוב. נצח את זה. נייס! תותח, אחי, רק סקוואד. יכול להיות שמחולק, אי אפשר לדעת. יאללה, תנצח את זה. לא מאמין שהרגו אותי. כאילו, שרתי שני אנשים על לואו HP, אתה מכיר את זה שאתה כאילו יורה? אתה חושב שהוא מת, אז הוא מפסיק לראות, ואז הוא לא מת. לא יודע. תמיד אני עוזב עוד לפני... או, אחד, שתיים. וואו! וואט דה פאק! או? ו? יואו! אין לאן שבדל אמרת, אוי לא. יאללה, אחי, יש לך את זה? לא, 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 לא. אל תזלזל אחי לאט לאט, בבקשה, אני רוצה שנצח את זה. חלש. תותח. יש לו ראש? מה זה? נייס אחי, אחלה בנייה. הופה. הוא מפיל אותך, מפיל אותך. זון עליהם. אה! איי, נו. מעליך? מעליך? אחד אמור להיות לואו. נייס! ו? יואו, ברח, אני לא מאמין. נייס! תעוף משם. אני יותר לחוץ ממך נראה לי. אוי, איזה קיל, איזה קיל! הסקין הדיפולט החדש. מיני, זה אין לך? נייס. הופה! יום! או. איי! לא, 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 בבקשה לא. אומייגאד. מיני, מיני, תפרגן במיני. הופה! אה, הבנתי, אתה אומר? רואים, אתה עושה את זה, אחי? משחק לאט, אחי, תעשה לי טובה. איך עוד מיני? לא, לא, לא. אה!
קטלני. קטלני! זון. אין לו מיני. זון, זון. איך הם שתיים? כן, כנראה עשו ריבה ואחד. יש לך הרבה מטירלס? כן, יש לי. יש לי 800. לאט לאט. שם, הם לא כאלה טובים, אבל איך תדע, יכול להיות שיש להם לקי שוטס, אי אפשר לדעת. הם לא יכולים להתאחר כל כך, אתה רוצה שתראה אותם, כאילו. כאילו, כן, יכול להיות שהם אחורך את האמת. חכה לו. וואה? יש לנו בובה בנאי פה. ו... הופה! דאבל ברל, זר. אין לראות בשוט גם. תורפי שם! זון! פו! לא, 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 לא! יואו! איזה משחק! איזה משחק, אני לא מאמין! אני לא מאמין, אחי! איזה סיום, באמת! איזה סיום! דאם! חבר'ה, זה המשחק, הוא אשכרה צריך לנצח, תעשו סאבים, עדיין לא עשיתם, ולייק, יותר חשוב, נראה אתכם בסרטון הבא, ויאללה, ביי!